תזכור את מה שאמרתי על המפות לכיסוי החלות, שלפני כמה שנים הבאתי 15, לא יודע איפה הם נעלמו. נעלמו, אני אביא חדשים, אבל צריך שיטה לשמור עליהם, שלא הלכו לאיבוד, סתם התלכלכו. גוי בכותל, דיברנו על זה אתמול, אחר כך העירו לי שיש עוד נקודה. אסור סתם לגוי להיכנס לבית כנסת. גם יהודי סתם צריך להיכנס כדי להתפלל. ואם אדם חייב להיכנס משהו חשוב, צריך לומר פסוק אחד. אבל אדם לא יכול להיכנס לבית כנסת, גם יהודי, כדי לטייל, וגם גוי. אז אם הגוי הוא נכנס לבית הכנסת כדי להתמלא חרדת קודש, כדי להתפלל, אפשר, אבל לא להתפלל עבודה זרה. לא נכנסים סתם ככה לבית כנסת. נכון. לגבי המיחם המפורסם, בדקתי, אני מזכיר את זה פועל בשבת, לא ביום חול, בשבת. יש מיכל חימום קטן, יש מיכל צריכה גדול. מיכל החימום מחמם. כל, נגיד דקה, הוא משחרר, נגיד חצי ליטר, לא כל דקה. כל שעה הוא משחרר כמה ליטרים, כל 5 דקות, בתוך מיכל הצריכה. זה לא קשור אם אתה צורך או לא צורך. הוא כל זמן קבוע, שאתה קובע מראש, אתה יכול לקבוע ביום יותר מבלילה, כן. הוא משחרר כמות של מים. אם כמות המים היא עודפת ממיכל הצריכה, זה זורם החוצה. אדם צורך מים ממיכל הצריכה, זה לא משפיע כלום לכניסה. הכניסה היא קבועה כל כך וכך דקות, אותה כמות, נקודה. ככה מתוכנן לשבת. יום חול פועל בצורה אחרת, שאין גלישה החוצה, אבל אנחנו מדברים על שבת. אם אדם צורך מים, יוצא שלא תהיה גלישה החוצה, או פחות גלישה החוצה. המכון הטכנולוגי לבעיות הלכה מהבית וגן, הוא נתן הכשר על המכשיר. וגם מכון צומת נתן הכשר על המכשיר. משמרת השבת אמרו שהם לא נותנים הכשר, אבל מי שמשתמש יכול. למה הם לא נותנים הכשר? כתבו שני נימוקים שנראים לי לגמרי שדופי קדים. גם שאלתי שני תלמידי חכמים בישיבה הקדושה פה, אמרו שהם לא רואים סיבה לאסור. מסקנה, בתיאבון, אפשר לשתות תה וקפה, אף על פי שכידוע אבותינו לא שתו תה במדבר, כמו שבמיוחד אשכנזים, כי כתוב תן לנו מים ונשתה.
ניש זה לא. טוב, זה... אי אפשר לחלוק את זה. זה דיברנו, דיברנו, דיברנו. האם המלחם הוא כלי שני? כן. הכוס כלי שלישי. כן. כן, אבל זה דבר, זה סברה ישרה, אבל אי אפשר לפסוק על פי סברה. צריך למצוא הוכחות. כן? כי ממיכל החימום זה נשפך למיכל הצריכה. כן? זה ביום חול. לא בשבת, לא. נכון. זה לא אכפת לי שהתפנות של הכלי השני חמות מאוד, אלא כי כל כלי שני הדמעה, זה יכול להיות שזה מתחמם. הופץ סיפור על הרב מרדכי שטרנברג זצ"ל, שחסידים של גור הקדימו את החתונה שלהם משום שהסבתא הגיעה בחלום ואמרה שאדם גדול יגיע לשמיים וצריך לקבל את פניו, לכן לא תוכל להשתתף בחתונה בראשון. הסיפור זה ככה. היו צריכים להתחתן בתאריך מסוים, והסבתא התגלתה גם לכלה, גם לאימא של הכלה, ואמרה שהיא לא תבוא לחתונה. אצל חסידים ועוד נהגו להזמין סבתא וחולו לחתונה. באים לבית הקברות, אומרים, אתם מוזמנים וחולו וחולו. שהיא לא יכולה לבוא. ככה הכלה וככה אימא של הכלה. ואז הזיזו את החתונה יום לפני כן. אף על פי שזה עלה להם הרבה כסף, כי זה אולם יוקרתי וכו', אבל הם עשו את זה. ובאמת למחרת נפטר הרב מרדכי שטרנברג. האם זה חלום אמת? יכול להיות. יש גם חלום אמת. לא כל חלום הוא חלום אמת. ולא כל חלום, הוא לא חלום אמת. מה, השמועה הזאת, היא מסתובבת אצל חסידי גור. וחסידי גור מסכימים איתה, שזה אמיתי. יכול להיות לפעמים צירוף מקרים. פעם מישהו חלם שהר פחם באנגליה מתמוטט, נופל בבית הספר, על בית ספר והורג המון ילדים. התעורר בחרדה נוראה, סיפר לאשתו, ולמחרת זה קרה. אז אמרו באנגליה, אנא, ממי שחולם חלום מחריד כזה, שיודיעין. וכלום. לא היה שום חלום שהתגשם. אנחנו לא יודעים. היכול להיות שזה חלום אמת,
יכול להיות שלא. אז איך זה קרה? קוראים בעולם כל כך הרבה דברים, וחולמים כל כך הרבה חלומות, שלפעמים זה מצטלב. במיוחד אם הולכים אל הסבתא, ומבקשים שהיא תבוא. וזה מאוד מאוד קרוב ללב. אז יכול להיות דבר כזה. איננו יודעים. מתי דיברנו על זה? ליל שבת, אין הרבה דוגמאות. אבל יכול להיות שזה חלום אמת. יכול להיות שלא. ממילא אי אפשר לפסוק על פי חלום. חלמתי שהכסף הזה שטמון תחת האדמה הוא שלך. חפרתי, מצאתי. זה חלום אמת. שהכסף טמון זה חלום אמת. אבל שהוא שייך לך, לא חייב להיות. חז"ל, אין חלום בלי דברים בטלים. אפילו חלום יוסף, שהוא חלום אמת, אבל הוא חלם. השמש והירח. הירח זה אמו, אבל אמו כבר נפטרה. אז אתה רואה, כן? איך מבדילים? קשה מאוד להבדיל. באופן כללי לא להתרגש מזה יתר על המידה. אם החלום אומר דברים הגיוניים, אפשר להתחשב. אם אומר דברים מוזרים, לא. הבחורה הזאת הודיעה לבחור שהיא לא רוצה להתחתן איתה. אבל הוא לא מרפא. הוא מתעלפן, שולח סמסים, מנדנד, שולח חברים. היא אומרת לי, הלילה חלמתי שאני תחת החופה איתו. מה זה אומר? זה אומר שהוא באמת נודניק. מעיז אפילו לחדור לתוך החלומות. זה כבר חוצפה יתרה. עכשיו שוכנעת סופית. אדם מוטרד, אז הוא חולם. יכול להיות, יכול להיות שלא. שהרב שטרנברג הוא צדיק, זה בטוח. האם צדיק עולה לשמיים? אפשר גם לבוא לחתונה? בוודאי. הוא לא בא לשמיים נונסטופ 24 שעות. מקבלים את הצדיק, באים לחתונה. מה הבעיה? מה, הוא יבוא בדיוק בזמן החתונה? לא, לא ברור. אבל אולי אם בא צדיק, זה עצוב, אפשר לבוא לחתונה. קיצור, הסיפור הזה לא ברור. אבל יכול להיות שזה אמת. אילת. שאלו אם אילת אפשר לבקש מחבר לקנות לי בלי מע"מ. שאלתי את הבן שלי, שהוא אברך בישיבה באילת, מה הרבנים אומרים? הוא אמר שהסיבה שאין שם מע"מ הוא גם לעודד תיירות וגם לעודד אנשים לגור שם. לכן הרבנים שם אומרים שסתם ככה לקנות לכל מי שמבקש מאילתי לקנות לו, אסור. אבל מי שסובל, במירכאות, שמשפחתו או חבר מאוד קרוב גר שם, כי זה רחוק והוא עצוב וזה, מגיע להם גם ליהנות מהטבות האלה. סיכום, לכל מי שמבקש, אסור. משפחה וחברים ממש טובים, מותר. ככה שלח לי הרב מרדכי ציון בשם בנו, שהוא אברך באילת. והקדים, כמו העניין לעלייה לארץ ופתחי תשובה על שאלה לרבני ים במקום רבני ארץ. פתחי תשובה אין ה' אבן העזר. החליטו לעלות לארץ. אמרו הרבנים,
אסור. הנסיעה מסוכנת. ואם אתם מתעקשים, אז את הילדים תשאירו פה אצל הסבתא. ודאי אי אפשר להשאיר את הילדים. שאלו בעל מיל צדקה. הוא אמר, הנסיעה לא מסוכנת. אני גר בנמל, כל יום נוסעים. ומה שהרב שם, הרבנים, הבדין אמר, שלילדים זה מסוכן, כי הם קטנים, להפך. ילדים יש להם פחות מחלת ים ממבוגרים. אנא, הוא אומר, שאלות כאלה, לא לשאול רבני יבשה, אלא לשאול רבני ים. בסדר. לגור ביהודה ושומרון מסוכן. תשאל רבני יהודה ושומרון, ולא רבני תל אביב. ללמוד בישיבה ברחוב הגיא, זה מסוכן. תשאל רבני רחוב הגיא, ולא רבני רחוב דיזנגוף. צריך להיות במקום כדי לדעת. למה עשרת השבטים נעלמו? הם כבר לא חלק מעם ישראל? במה שונה שבט יהודה שנשאר? יהודה ובנימין. גזרה אלוקית. אנחנו תמיד אומרים, ישראל הפפי שחטא, ישראל, יהודי רשע, פושע, עבודה זרה, ישראל. אז למה הם לא ישראל? שאלה טובה. אמרו הגמרא, גזירה אלוקית. בשם בגדו, כי בנים זרים ילדו. יבמות? יוד זין עמוד א', גם קצת תת זין עמוד ב' למטה. אחד מקדש אישה שם, באזור של עשרת השבטים. גויה, אבל הוא יהודי, הוא ספק קידושין, מה יהיה? אז הדנה, הגמרא דנה, על פי הרוב, לא על פי הרוב. לא, לא. כי אולי הגוי הזה מעשרת השבטים? לא. עשרת השבטים נמחק. כלומר, הם עשו דברים כל כך נוראים, שהם מחקו את הסגולה הישראלית. יכול לקרות. גם בגמרא עבודה זרה, גם י' ז', כל באיה לא ישובון. יש אנשים הולכים לסוגי עבודה זרה, נמחק את הסגולה. איגרת רב קוק, בימינו אין. אין אותה המינות הארורה שמוחקת את הסגולה. ולכן עשרת השבטים נמחקה הסגולה. וגם כל באיה לא ישובון, נמחק את הסגולה. בימינו אין דבר כזה. למה? אין שם באיגרות של הרב קוק. משל, מה דבר דומה? האם צלם אלוקים של האדם יכול להימחק? שהוא כבר לא בן אדם. הוא בהמה. יכול להיות. פעם היה ילד אחד. פעם היו חוקרים באפריקה. נתקלו בעץ, נהרגו אבא ואימא, ושתי הילדות נעלמו. חיפשו, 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 לא מצאו. יום אחד, אחרי הרבה שנים, ראו שתי ילדות קופצות מעץ לעץ עם הקופים. תפסו אותם, קראו להם עמלה וקמלה. אין מה לעשות, אין, אין, אין. אי אפשר כלום, אי אפשר כלום להחזיר, שום דבר. תקועות לגמרי שם. נמחק, נמחק להם צלם אלוקים. מה נעשה? עכשיו,
ירמיהו הנביא, הוא נסע לעשרת השבטים, והחזיר מעשרת השבטים, קצת, מכל שבט. אז עכשיו עם ישראל מורכב מכל השבטים. גמרא, ערכים, לא זוכר, תדבב. אומרים התוספות, זיל קרי בית רב, תלמד תנ"ך. עולה הארץ בזמן עזרה, רשימה, יש מכל השבטים. אם כן ירמיהו הציל מכל השבטים. אבל אחרים נמחקו. מחלוקת קשה, ראשונים, גאונים, ייבום מומר. הוא מת, אחיו מומר, לא יודע מה הוא, נוצרי, הוא מומר. הוא לא רוצה לתת לעשות ייבום. עכשיו, היא תקועה זאתי. לא זוכר מי אמר, אולי רבי גאון, לא רוצה, אני לא זוכר. אחד מהגאונים, נמחקה לו הסגולה. לא צריך ייבום. ויכוחים בכל הכיוונים על הדבר הזה. אמרת, נמחקה הסגולה. לא, זה אז, זה לא עכשיו. מחלוקת ראשונים. מובאת בבית יוסף, הדבר הזה. נמחק, לא נמחק. להלכה, לא נמחק, אבל... איך קוראים לזה אצל הפוסקים? צירוף. צירוף. כן. מה? זה מה שהוא? כן, אבל המשהו המהותי, המהותי, נמחק באופן מהותי. נכון, יש יוצ... זה הכלל. כלל, יוצא מן הכלל. אמנם עשרת השבטים, זה יוצא מן הכלל גדול, אבל זה לא... ברית כרותה עם כנסת ישראל, שלא תיטמא כולה. כולה. כלל ישראל הוא נצרי, אבל חלק כן. כן? היהודי שגילה את תולדות האדום, הוא התנצר ופעל נגד מדינת ישראל. לא יודע מי זה, על כל פנים. מה? אה, ונונו. התנצר וזה, יכול להיות. השכנה למטה, כשנכנס לפני 40 שנה, הייתה יהודייה. הערבים גנבו ילדות קטנות והתחתנו איתם וזהו. היא ערבייה לכל דבר. הבן שלה חמאסניק. לא, יש לו סגולה ישראלית. יירגע. נמחק. ודאי. מה לומר? בכל זאת הוא יהודי. בכל... יש טוענים שהיטלר היה ממוצא יהודי. אולי כן, אולי לא. עזוב, זה יוצא דופן. כל דבר שיוצא דופן אי אפשר על פי זה לדון. כן? אם הוא איבד את הסגולה, אתה שואל מה עם הבן שלו? האם יכול להיות שזה יחזור אצל הבן? לא, נמחק. אגב, אני מכיר עוד שנמחקה הסגולה. ישמעאל. עשיו. נמחקה הסגולה. אבל בני יעקב... לא. אלא אם כן, כמו שאמרנו, דברים מיוחדים. למה הרב קוק מסכים? אלא אומר בדור שלנו. אין לנו אותה אמינות ארורה. כן. יש נשמות מקומטות, אבל לא אשר קומטו, אבל לא אמרנו שזה סגולה ישראלית, זה גויים. כן. אם הוא חוזר בתשובה, אז סימן שמפריע שאולי בית הסגולה. השאלה הזאת נשאלה על האנוסים שנעשו נוצרים
ואחר כך חזרו. האם הם צריכים להתגייר או לא? לא, אבל יש שיחמירו לטבול. יש גם שיחמירו שהם רוצים מלכות לחפר, שאין להם עולם הבא. אז יש אמרו, בשביל זה צר סנדרין, בשביל מלכות. אז זה חידוש של סנדרין, וזה אחד מהנימוקים של חידוש של סנדרין, שיוכלו לתת מלכות לאנוסים שעבדו עבודה זרה. מה? כן, זילקי ברב, בזמן עזרה, עלו מעשרת השבטים. רק אף אחד לא יודע מאיזה שבט הוא. חוץ משבט לוי, כמובן, בגלל המצוות. הקדוש ברוך הוא, ספר אורות, גזר על שכחת השבטים, כדי שלא נתחיל להתפלג. מספיק יש פילוגים ככה. נו, יוצאנו ידי חובת פילוגים. לא צריך עוד. מה? הבת שלי משבט ראובן? היא תתחתן עם אחד מהשבט השני, או הבן שלי תתחתן עם זאת. אחד התחתן עם בחורה משבט אחר, ואיך קראו לה? זונה. יפתח, בן אישה זונה, משבט אחר. לא בדיוק אהבת ישראל. לכן נידו אותו. למה מוציא שם רע ואונס רווקה, משלם לאבי הנערה ולא מפצים את הנערה? כי הנערה גאה בה, הוא מפרנס את הנערה. הוא צריך לטפל בה, הוא נותן לה אוכל, הוא נותן לה דיור. הוא מוציא הוצאות, אז הוא צריך לקבל את הכסף. יכול להיות שעכשיו יהיו לו יותר הוצאות. יותר קשה לקנות שידור, אז הוא יצטרך לשלם מוהר יותר גדול. יכול להיות. אבל השאלה היא אחרת. למה לא הורגים אותו? נהרוג אותו, הוא לא יעשה יותר. נהרוג 50,000 אונסים, לא יהיו יותר. למה אתה לא אונס? אני אנוס, אני מפחד שהרגו אותי. קורונה, הפגנה בעיר הבירה פריז, הפגנת נשים בלי אישור, עד שפיזרו אמרו, אתם מתרגשים, קורונה, קורונה. כל 7.5 דקות אונסים אישה. למה זה לא מפריע לכם לישון? לכן השאלה היא, למה לא מוצאים להורג? יוסף מתתיהו אומר, בספר שלו הגנה על היהדות נגד אפיון, מוצאים אותה להורג, אותו להורג. שקרן. זה לא נכון. אלא מה? אצל הרומאים הוציאו להורג. אז זה לא יכול להיות שהם יותר דוסים איתנו. אנחנו כאלה הוציאו להורג. אסור לשקר בשם התורה. אלא זה עיקרון ידוע. הכה אותו בכיס. ממונם חרביב עליהם מגופם. יארגו אותו, לא יארגו, יברח, רדג, יסתדר. אבל אם לוקחים לו את הכסף, איי, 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 זה הסוף שלו. ככה ריבונו של עולם מכיר את האנשים. ספר הכוזרי. נוסעים בים. מסוכן, מסוכן. בשביל כסף.
אדם מוכן להסתכן בשביל כסף. הכה אותו בכיס. זה הרתעה. העונשים של התורה, המורים נבוכים, הם הרתעה. להפחיד אותו. זה לאו דווקא תמורה. תאשר הקדוש ברוך הוא תמורה. אנחנו הרתעה. זה מרתיע. ומעשה בבחורה שחדר מישהו לדירה שלה והתנפל עליה במיטה לנוס אותה. אבל היה לה אקדח תחת הכרית. הוציא את האקדח, ירתה בו והרגה אותו. בית משפט. אמר השופט. החוק הוא שמי שרוצים לנוס אותה יכולה להשתמש בכוח סביר. וזה היה סביר. איזה חמוד השופט הזה. איי, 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 אם אתם פוגשים אותו, תנו לה נשיקה בשמי. סיפור מאוד. אנחנו ממליצים לבנות ללמוד הגנה עצמית. מי שיבוא לעשות לצרות, היא תדחוף לו את שתי אצבעות בעיניים, אז הוא יתעבר, אז הוא לא ייכשל, כי לא יעבור על אותו תורו בעיניכם. זה לטוב הטוב. תיתן לו מכה פה ושם, תשבור לו כמה עצמות, וזהו. מה נעשה? ללמוד הגנה עצמית. ומעשה, בעיר הבירה הנעל פריז, שהייתה אנטישמיות רחוב. החליטו מנהיגי תנועות הנוער, שהנוער צריך ללמוד הגנה עצמית. הייתי מרכז סניף, בני עקיבא. אני ללמוד הגנה עצמית. זה אלים, זה זה. עשיתי מחקר, מה מכל אומנות, אומנויות הלחימה, הכי עדין. ג'ודו. הלכו ללמוד ג'ודו. היה קורס לבנים, קורס לבנות. ג'ודו זה לא אלים. אבל חזרנו כל ערב חבולים לגמרי. מפילים אותך לרצפה. אומנם לומדים לא ליפול, לא, לומדים ליפול, אבל זה לא כזה קל. טוב, בסדר, מה אפשר לעשות? למדנו. מה השווי של הכנס של 50 כסף? רגע, סיפור פה חשוב. זה סיפור חשוב. ולמדו. ולא שמעתי שתקפו את החבר'ה בסניף, אבל לפעמים הבנים הם מציקים לבנות. מושך לו את הצמה וכן הלאה. מי שהציק לבת מצא את עצמו לרצפה. אז הם הפסיקו. רואים? חינוך לצניעות. בדרכים משכנעות. בסדר? מה? מה 50 שקל? מה שווה הכנס שיש בתורה היום? כמה זה 50 שקל? לא, כסף. מה? 50 כסף שם. כמה זה 50 שקל? כנס בכמה, כמה כסף. כמה זה? אני לא זוכר, משכורת של חצי שנה או משהו כזה, זה הרבה כסף, אולי יותר. לא זוכר, יש שקל כזה, שקל כזה, שקל כזה. אני לא זוכר. הוא רק חושב על כסף. אני מספר סיפורים על בני עקיבא והוא, כסף. ראיתם? מה שמעניין אותו זה כסף, ולא בנות. טוב. עד כאן היום כולל סיפורים.